שומעת? אה. אני גובעת, נשאר משהו מהאוכל של אמא שלך? וואי, לא. נכין משהו? טוב, נזמין משהו? אפשר, אמר לך. יש את המנה המטורפת הזאת עם הבטטה מהמסעדה החדשה שאכלנו בה? כן, כן, תבדקי אם תוכלי משבת. וואי, איך בא לי? לא כתוב כלום בגוגל. אני מבקש שנייה בפייסבוק, תבדקי אם כתוב משהו למשלוחים. לא, גם לא כתוב כלום בגוגל על המשלוחים, אני לא מצליחה להבין את זה, כזה בסיסי לרשום את הדברים האלה, הם לא רושמים את זה. לא תתקשרי להם. ממש רעבה, אה? טוב, לא עונים. אולי נעמד 5 דקות. נלך ככה, נעשה תקו אם נחזור. וואו, סוף סוף, חתי. מה שיפוצים עכשיו? מה נסגר עם העיר הזאת? אחותי, בואי ננסה וזהו. אני לא מוציאה את האוטו בעד שלום. אפשר לעשות תקווי? בטח, זה בסביבות השעה, שעה וחצי, יש קצת לחץ על המטבח. סבבה? צבעוני, משהו קטן. לא, חצי, זה לא אלמנה טבעונית! אוכל! אוטוטו, בלחיצת כפתור, תוכלו לראות את הכל. היכנסו לדף ההדסטארט שלנו. קבלו תשורות שוות בטירוף שיחזירו לכם את ההשקעה. ותעזרו לחלום הקטן הזה לקרות.